תלחין. תן לזה לחן. רגע, עדיין לא. אני... ריקוד כזה, תלך מצד לצד כזה. מה שאתה מסיים כאילו? מה? תעשה צד תימני כזה. לא, כן, כן. צד תימני, לא. למה? זה תהיה מגניב. פה, תעמוד פה. לא ככה, לא. לא, תביא את זה. לא חשוב, תקשיב. נו, תעשה אביעד, נו. תרקוד כזה, תעשה תנועות עם הידיים, תגיד, טוב לעמוד. אתה רוצה, אני רואה שאתה עושה כזה ככה, תן איזה סיור. כאילו אתה... ככה. קדימה, הידיים, כזה ככה, ואז בסוף תעשה כזה ככה. בסוף ארצנו, כזה ככה, ואז יענו... תעשה את זה לא הולך הקו, זהו. אבל תעשה את זה עם לחן, לא, עד בלי זה. אביעד, ומכל הלב. איזה לחן שאתה רוצה, לא חשוב. מכל הלב, זה עולה ליוטיוב, אביעד. כמו שאני המצאתי, טוב לעמוד, ארצנו. יאה. בדיוק ככה תעשה את זה. נו. מה זה משנה? תעשה מהידיים, כן. לפזר. נו, אביעד. טוב למות בעד ארצנו.